טוב, לולי, אין מה לעשות, אנחנו מדינה קטנה. כן, אבל שוגר, אז מינימום של אינטגריטי, יש דברים שלא עושים. נגיד, אפרופו פורבידנס, שמעת על החזונה של סף לסף, נכון? היה סף? הגניקולוג נוער. הסף הרופא? או מה, הוא והקורקיה הלפקן שלו? נכון, כאילו, מה, עושה בכסף פסקים גם? ויש אין שלו בונזית. נראה לי, יש לי זקה או משהו כזה? זה לא נשמע אותי לבנס. כל דבר שאני אעשה פיסמקר, זה אין תפשר? כמו שאני נגיד את עצמי, גם אני אגיד שכל דבר עובד, את רוצה את העניין, זה עוד בביל אין. שיגו חופת ממד. אבל מה שיום, מה זה לפשט? אז עשת לנו סטוב, אחרי שרומי. אני שרום את זה, צריך גם ככה לבוא חוב. צריך לתת לך חתיכת חוב לגבי הרבה. כל כך נכרה כמינה שפאנקין, אתה שוכח. באבל גם. אתה גם תיקח אותי לאמצע נאור כשתבקש את ידי? באבו יויו, אני אקח אותך, לא לי פה. למה, אתה חושב שאנחנו חריגים? כל אחד הוא קצת חריג קנדי קורן. ואם נחזור לשקיות השפעה של 20 ליטר? כולנו שונים, כולנו שווים. פרויקט הקולנוע הלהט"בי. עושים קאט להומופוביה.